מזל טוב, ישראל, נתנאל ומוניק, אפרת. אני מוכרח להגיד לכם שאני נרגש, ואני בטוח שאתם פי 10 או פי 100, כי זה באמת רגע מיוחד במינו. אנחנו בשבוע של יום ירושלים, העיר שחוברה ליחדיו, שעושה כל ישראל חברים, ואתם, ישראל ומוניק, זוכים לעשות את כולנו כאן חברים, כולנו, כמו שאמרתם בשיר לפני רגע, שני עולמות נפגשים, ואולי יותר משני עולמות, כולנו נפגשים, כולנו מתחברים, אבל בראש ובראשונה מי שמתחבר כאן זה אתם, שנכנסים מתחת לחופה בברית האירוסין מיד, ואחרי זה הנישואים. שאתם בונים יהיה בית של אהבה, בית של שמחה, בית של כבוד הדדי, ושתשרה בו תמיד אהבה ואחווה ושלום ורעות. Yes, mash up the dress.